שלום לכולם, אני הולך להציג בפניכם טריק קלפים ומטבעות ממש יפה ומגניב. אם כן, יש לי פה, רואים, 1, 2, 3, 4 מטבעות, ואם כן יש לי ביד 4 קלפים. 1 הולך עליו, 2 הולך עליו, 3 הולך עליו, 4 הולך עליו. אני סובב את כל הקלפים ושימו לב למשהו מדהים שאני יכול לגרום. שימו לב, אם אני אראה לכם שהמטבע הראשון, אני אראה לכם איך הוא עובר במהירות. ראיתם איזה יופי הוא עבר מצד לצד. שימו לב, בואו נעשה את זה שוב. שימו לב, אוקיי, המטבע הזה שפה, פה יש 2 כמו מקודם. שימו לב, איך יפי, וגם המטבע הזה, אבל שימו לב בפעם השלישית והאחרונה, כל 3 המטבעות עברו אל הצד השני.